שלום וברכה לכולכם וערב שבת שלום. ברור הדבר שכאשר ילד צורח ורוצה שהמזגן שאבא התקין בחדר יתאים לכל הבית וילד כל הבית, הרי שהדברים מופרכים כיוון שהמזגן צריך להתאים רק לתוך אותו חדר. וכן בכל דבר ועניין. לכל אחד מאיתנו יש יכולת מסוימת ומעבר לזה הוא לא יכול. אי אפשר לבקש מאדם לעשות מה שאינו מסוגל ואינו נמצא בתוך המתחם האנושי שלו, לא מבחינה רוחנית, לא מבחינה מנטלית, לא מבחינה רגשית וגם לא מבחינה פיזית או פרקטית. לכן צריך להתאים לכל אחד לפי יכולתו, לא כל אחד משה רבנו, לא כל אחד משה רבך, לא כל אחד הרי הקדוש. ולכן כמו שאמר הרי הקדוש, לית כל מוח עשה וילדה. לא כל מוח יכול לסבול את הדברים. לכן זה לא אומר שאתה פחות או את פחותה, זה אומר שזה זו היכולת האנושית שהקדוש ברוך הוא נתן לכם, ועם זה אנחנו צריכים לשרת אותו, ועם זה צריכים לשרת את עצמנו, את הבריאה, את הנבראים, ואת בורנו. ובזה יבוא על תיקוננו, לשלום לכולכם, ערב שבת שלום וברך.